אפיק. זו המילה הכי טובה לתאר את המשחק הזה. העלילה, אפית. העולם ומערכת הקרב, אפיים. כמות הקרינג', אפיקול. מספר המיני גיימים, אפי בהגזמה. בס הכל לא, הוא לא אפיק, הוא פאקינג לג'נדרי. כל חלקיק במשחק הזה מושקע עד הפרטים הקטנים ביותר, בין אם זה סייד קווסט זניח, מיני גיים מריו קארט מוצלח, או תוכן אנד גיים ו100% קומפלישן אדיר, שהוסיף עוד 100 שעות משחק על ה50 שלקחה לי העלילה הראשית. פיינל פנטזי 7 ריברת' נתן לי כל מה שרציתי ועוד. ואז הוא נתן עוד ועוד קצת עוד לקינוח. לפעמים רציתי שייתן לי לנוח קצת, לסיים את המשחק ולהמשיך הלאה בחיי, אבל אז הוא זרק לכיווני עוד קצה חוט שהיה בלתי אפשרי להתעלם ממנו. כמות תוכן כזאתי לא ראיתי מאז Tears of the Kingdom, וכל רגע, מגדול עד קטן, מפוצץ באהבה של המפתחים וכמויות של פן סרוויס מבדר. האם החלק השני בטריולוגיית המשחקים שהגדירו מחדש את המושג רימייק עמד בציפיות האדירות? האם הוא מתאים גם למי שחדש לסדרה או רק למעריצים השרופים? ולמה יש רכשים מכל עבר שהוא יכניס את המפתחת ואת הסדרה כולה לצרות? תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים ובואו נתחיל. ארבע שנים אחרי הרימייק השאפתני ביותר שאי פעם ראינו, שבאופן מבדר אשכרה נקרא רימייק, יוצא משחק ההמשך פיינל פנטזי 7 ריברת', וחברים, ההמתנה הייתה שווה את זה. המשחק הזה הוא המשך ישיר, וכיאה למשחק פיינל פנטזי, העלילה היא ההצגה הראשית. אז אם לא שיחקתם ב-FF7 רימייק, כדאי שתשלימו אותו, או במינימום תצפו בתקציר מקיף, אחרת תהיה כמעט בלתי אפשרי להבין מה קורה פה או מי נגד מי. לא יכלתם להחזיר את פיצ'ר האקטיב טיימלור המגניב מ-16 סקוואר? אפילו אני הייתי שמח לרענון על חלקים מסוימים בעלילה. למזלנו יש תקציר לא רע בכלל של אירועי המשחק הקודם בתפריט הראשי, אך לטובת מי שלא שיחק, אנסה להכניס אתכם לתמונה על קצה המזלג. פיינל פנטזי 7 עוקב אחרי קלאוד וחבורת מחתרת אבלנס, המובילים את ההתנגדות למגה תאגיד המרושע, שינרה, שעוסק ביצירת אנרגיה על ידי שאיבת תמצית החיים של העולם עצמו בעזרת ריאקטורים ענקיים ומזוהמים. העניינים מסתבכים כאשר ספירוף, דמות טראומטית מעברו המעורפל של קלאוד, מופיע ברגעים קריטיים כדי לקדם אג'נדה סודית ומסוכנת משל עצמו. בסוף של רימייק קלאוד וחבריו לצוות ברת', רד 13, ארית' וכמובן טיפה, הווייפו מטריאל האגדית, נמלטים ממידגר, עיר התעשייה המדכאת של חברת שינרה, בה התרחש כל המשחק הראשון, לעולם הגדול והיפהפה שבחוץ. Please insert disc 2. אבל ברגעים האחרונים של פיינל פנטזי 7 רימייק קורה משהו בלתי צפוי, במיוחד עברו מעריצי 7 המקורי. זהו אירוע חדש ומבלבל שלא אספיילר פה, אבל לחזור אליו בסוף סוף הסרטון הזה, המבהיר כי טריולוגיית הרימייקים לא תהיה נאמנה למקור באופן מוחלט כפי שחשבנו, והעלילה עלולה לקחת פנייה חדה לכיוון מפתיע ואחר לחלוטין. האם השינוי הדרסטי הזה מוסיף או הורס? נדבר על זה בהמשך. חזרה לענייננו. ריברת' מתחיל בפלשבק מרתק על האירוע ששינה את חייו של קלאוד לנצח, ומשם משחרר אותנו לעולם הגדול שגורם לרימייק להיראות מיידית כמו מטבן לקראת המנות העיקריות במשחק השני והשלישי. אני הראשון שאגיד לכם שעולמות פתוחים יצאו לו מכל החורים. אבל כשחזיתי בפעם הראשונה בגבעות הירוקות באזור הראשון, הרגשתי את אותה צמרמורת התרגשות שחוויתי כשיצאתי לעולם הגדול ב-Breath of the Wild ו-Elden Ring. Adventure awaits. תוך מספר דקות באזור הראשון, נגלה את מגדל האנטנה הראשון שלנו, שהפעלתו תגלה לנו את מיקומם של לוקיישנים חשובים אחרים בסביבה. נשמע מוכר? אתם לא לבד. קשה לפספס את ההשראה שריברת' לקח מאסאסינס קריד, ובערך כל משחק עולם פתוח אחר מהשנים האחרונות, אך לפני שאתם מגלגלים עיניים ומוותרים על התענוג, חכו.
בעוד שגם פה ייפתחו בפנינו מספר אדיר של לוקיישנים לחקור בשיטתיות. בשונה מהעולמות הפתוחים הסטנדרטיים, ריברת' מחולק למספר אזורים ראשיים ענקיים, שרובם בעלי מראה ייחודי, ערים יפהפיות ודרך התניידות ייחודית לכל אזור, הודות לזן הצ'וקובו המקומי. באזור אחד נוכל לשחות במים עמוקים, באזור אחר לרחף מעל פני המים כאילו אנו רוכבים על אופנוע מים מעופף, ובעוד שגם כאן ישנן לא מעט משימות שחוזרות על עצמן, קיימות מספר שווה של משימות צדדיות מושקעות ומתגמלות. ואתם יודעים מה? גם החזרתיות הן פשוט כיפיות פה. גם בפעם המאה שהגעתי לנקודת מסתור בה עליי לאתר את כל האוצרות החבויים, נהניתי מכל רגע. זה לאסוף אוצרות. איך אפשר שלא? וזה חברים, סוד ההצלחה האמיתי של ריברת'. זה משחק כיפי וממכר שזורק עלינו אינסוף אתגרים, משימות ובעיקר כמות חסרת תקדים של מיני גיימים, וכל פעילות, בין אם מענה יותר או פחות, מתגמלת אותנו בציוד חדש, קסם, בלופרינט ליצירת איזה חפץ שנרצה מתי שנרצה, או פוליוז שהם בפועל נקודות ניסיון מיוחדות, איתן נוכל לשדרג את הדמויות שלנו עוד יותר בעץ יכולות ייחודי. המשחק מציע ים של פעילויות, מלא תמריצים ותגמולים, והחלק הכי טוב, אם לא בא לכם, אתם לא חייבים לעשות אותם. תוכלו לרוץ ישר על העלילה ולוותר על הסייד קווסטים הרבים, אך לשמחתכם או לצערכם לא על הרבה מהמיני גיימים, והכל יחכה לכם למתי שתחזרו. רק קחו בחשבון שיש כמה נקודות על חזור שנפתחות רק אחרי שתסיימו. וסמכו עליי, אתם תרצו לחזור ולעשות 100% לכל אזור ואזור. בין אם זה בשביל השדרוגים השימושיים ובין אם זה בשביל למצוא את חפץ הפרוטו-רליק שיוביל אתכם בהמשך לאזורים חדשים לגמרי עם קרבות בוס אפיים וכמה מהחפצים החשובים והעוצמתיים במשחק. מערכת הקרב של רימייק חוזרת בגרסה מפותחת ומורכבת יותר. הקרבות עדיין מהירים ומגניבים, הבוסים מאתגרים ולעיתים קרובות מרהיבים ויזואלית, והמוזיקה, יודעים מה? נדבר עליה עוד מעט. אבל רק אציין שכל פעם שניכנס לקרב, המוזיקה של העולם הכללי תשתנה בדינמיות למוזיקת קרב, וזה פשוט צמרמורות של אושר. מערכת הקרב היא בפועל שילוב של הישן והחדש, כלומר קומבינה בין קרבות אקשן מודרניים בהם נלחץ על ריבוע כדי להתקיף, ומערכת RPG בתורות קלאסית בה נרצה לבחור בקפידה באיזה קסם או יכולת נשתמש בתורנו. מתקפות רגילות יאפשרו לנו להטעין את מד ה-ATB, והוא זה שיאפשר לנו להשתמש בקסמים, חפצי ריפוי, תנועות מיוחדות, ואפילו לזמן מפלצות מיתולוגיות כמו שיבה ואיפריט להילחם לצידנו. המטרה היא להביא אויב למצב בו הוא מורתע או סטאגרד, ואז לשחרר את המתקפות הכי חזקות שלנו עד שמד ה-HP שלו יחדול מלהתקיים. ריברת' מוסיף טכניקות חדשות כמו מתקפות ויכולות סינרגיה שנותנות לנו לבצע מתקפה משותפת של שתי דמויות שלא רק עושה נזק משמעותי לאויבים אלא מעניקה לנו בונוסים חשובים במהלך הקרבות כמו אינסוף MP לזמן מוגבל או שדרוג המתקפות האולטימטיביות שלנו, ה-Limit Breaks, לרמות גבוהות וחזקות יותר. כל דמות בעלת סגנון לחימה שונה לחלוטין משלה, וכדאי להתנסות בכולן, גם בשטח וגם בסימולטור הקרבות של צ'אדלי, כי במהלך העלילה כל דמות תיאלץ לשרוד דאנג'ן ובוס מאתגר משלה, ללא אופציה להחליף את חברי הקבוצה. יש טונות על טונות של מכניקות שונות ללמוד בקרבות ומחוץ להם. לפעמים המוח הבומרי המזדקן שלי התחיל להזיע מרוב טוטוריאלים חדשים, ורציתי לצעוק על המשחק, שתוק כבר, שחרר אותי מעוד טוטוריאל ארור ותן לבן אדם פשוט ללחוץ על כפתורים בשלווה. אבל במהלך הריצה השנייה שלי במשחק, ברמה הקשה שנפתחת לאחר סיומו, למדתי על בשרית חשיבות יישום המכניקות השונות, וזה גרם לי להעריך יותר ויותר את עומקה של מערכת הקרב במשחק.
אבל אם יש טוטוריאל אחד שבאמת ראוי לעגלי הזעה המנטליים, זהו המדריך למשחק הקלפים המורכב, האדיר, המעצבן לפעמים, והממכר בטירוף של ריברת', קווינס בלאד. מאז גוונט המיתולוגי מוויצ'ר 3 לא נהניתי ככה ממיני גיים קלפים בתוך משחק, וזה לא שלפיינל פנטזי חסרים משחקי קלפים מעולים בקטלוג העבר, אבל כל פעם שראיתי NPC עם אייקון קווינס בלאד מעל הראש, עזבתי הכל וצללתי לעוד סבב קווינס ממכר. כל ניצחון מספק לנו קלף חדש וייחודי עם יכולות שונות, אז אין מצב שהייתי מדלג אפילו על יריב אחד. צוות בסקוואר עבד שנה שלמה רק על פיתוח המשחק הספציפי הזה, והאמת, המאמץ השתלם. בין טריליון המיני גיימים במשחק שנעים מצ'וקובו רייסינג, שזה ממש מיני משחק מריו קארט בריברת', למשחקון אסטרטגיה בשם פורט קונדור, אפשר לפעמים לשכוח שעוד יש נבל שמתרוצץ לו חופשי. ובין כל המגוון האדיר, קווינס בלאד בקלות עומד בטופ. ואפרופו מיני גיימים, בואו נדבר על כמה דברים שפחות אהבתי במשחק. דבר ראשון, מיני גיימים. סתם, לא באמת. רוב המיני גיימים מעולים, אבל אני חייב להודות שזה נהיה קצת יותר מדי בשלב מסוים. היו זמנים שכבר שכחתי אם אני משחק פיינל פנטזי או מריו פארטי, וזה עוד לפני שהגעתי לפארק השעשועים המטורף בגלקסיה, The Golden Saucer. ברצינות, תראו את המקום הזה. את מי צריך להרוג בשביל להשיג כרטיס? סקוואר עשו פה עבודה מטורפת עם המגוון העשיר, אבל בתור קומפלישניסט ששואף ל-100% במשחקים שהוא אוהב, חלק מהמיני גיימס האלה עשו לי ולהגודלים שלי חיים קשים. קטעי הליכה איטיים. בנאלי, אני יודע, אבל יש פה הרבה יותר מדי מהם. עם כל הכבוד לזה שקלאוד חטף ברגל והוא צולע, למה לתת לי ללכת קילומטרים איתו? תראו לי את זה בסצנה, רחמים על השלט. קיימים גם מלא קטעים שמנסים להשוויץ בפיצ'רים של בקר ה-PS5, כמו לחיצה חזקה או חלשה על כפתורי ה-L2 וה-R2, שלא רק שלא מוסיפים למשחק, אלא ממש מוציאים אותנו מהחוויה. למרות שזה משחק יפהפה עם סאונדטרק שלא מהעולם הזה, יש לו בעיות מוזרות גם בגרפיקה וגם בסאונד. התאורה כשאנחנו יוצאים ממקום חשוך לבהיר נוטה להתחרפן, ויש בעיה גדולה באיזון של המוזיקה והדיבור, שהקשתה עליי להבין מה נאמר במספר סצנות, וזה למרות שכבר ניסיתי לאזן את הסאונד בהגדרות. בעוד ששחקתי את רוב המשחק במצב איכות, והפריים רייט הנמוך יותר ממש לא הפריע לי, בזמנים ששחקתי במצב ביצועים, שמתי לב לבעיות רבות בטקסטורות ובחדות. תעשו לעצמכם טובה ותוותרו על 60 FPS. לא יקרה לכם כלום. על הטוטוריאלים הרבים וכמויות המיני גיימים המוגזמות כבר דיברנו. ובעוד שההתניידות בעולם, במיוחד על צ'וקובו, יכולה להיות מתסכלת כי המון אובייקטים בעולם גורמים לנו לעצור במקום במקום לרוץ בחופשיות, בסך הכל החקירה סופר מענה וגם משתפרת ככל שהמשחק מתקדם, אז לא נתעכב על זה. ועכשיו בואו נדבר על קרינג'. דבר ראשון, אני מת על קרינג'. לייקרו הוא קאץ' פרייז שלי אחרי הכל, אבל בתור משחק עם עלילה רצינית וקודרת, ריברת' מקדיש הרבה מאוד זמן לדמויות עליזות בצורה מוגזמת, או דיאלוגים מלודרמטיים שיכולים להרגיש קצת כמו אופרת סבון זולה. הכתיבה והוויס אקטינג פה ברמה גבוהה בכללי, אבל נכוחות הקרינג' תמיד מרחפות באוויר, ואפילו ספירות האימתי חוטא פה ושם באובר דרמטיות מביכה. טוב, מספיק קיטורים. במילא הכל מתגמד מול העובדה שהסאונדטרק של המשחק הזה הוא לא פחות ממתנה לאנושות. וואו כמה שהמוזיקה טובה. כן, רוב הפסקול מבוסס על המנגינות האגדיות של נובו אומאצו מלחין המשחק המקורי, אבל העיבודים החדשים פשוט מטורפים. אם המוזיקה במשחק המקורי הייתה מדהימה, וברימייק קיבלנו גרסת תזמורת מהממת של המוזיקות האהובות, בריברת' קיבלנו... איך אני אנסח את זה יפה? יודעים מה? אין דרך. קיבלנו פאקינג אורגזמת אוזניים.
הסטרייקים פה מתחילים ממדהימים והולכים ומתפתחים לטירוף פרוגרסיבי שלא רק שעושה כבוד ליצירות המקוריות, אלא מתעלה עליהן בכמה רמות. לפני שנסיים, בואו נדבר בקצרה על הדיבור המלחיץ שהולך כיום בתעשיית הגיימינג. התקציבים מתנפחים והרווחים יורדים. משחקי הטריפל איי עומדים לפני משבר של ממש. אני מודאג לגבי איך זה ישפיע על משחק כמו Rebirth, שלא רק שזה משחק עם תקציב עצום, הוא אקסקלוסיבי כרגע על הפלייסטיישן 5, מה שמגביל מאוד את המחירות שלו, וכשיגיע בעתיד למחשב הוא כבר יחשב משחק ישן מלפני כמה שנים, ומעצם העובדה שהוא המשך ישיר, זה אומר שמי שקונה אותו צריך לקנות ולשחק לפניו את רימייק. בקיצור, יש הרבה משתנים שעובדים לרעתו של משחק כל כך טוב, ואם נגלה שהוא הפך לאסון כלכלי עבור סקוואר, זה עלול בסוף להשפיע על עתיד הסדרה. אני בטוח שהמשחק השלישי כבר עמוק בפיתוח ולא יבוטל חס וחלילה, אבל אני מתבאס לחשוב שהרבה אנשים עלולים לפספס משחק מיוחד ונדיר, ושמפתחות ברחבי העולם יקבלו את המסר שההשקעה מכל הלב במשחק לא שווה את העלות. אז אל תהיו קמצנים. את המשחקים שאתם באמת רוצים, תקנו גם במחיר מלא. עתיד הגיימינג עוד יודע לכם על זה. לסיכום, פיינל פנטזי 7 Rebirth הוא מתנה אדירה לכל מעריצי המשחק המקורי, לשמחתי אפילו עבור דימה היקר מערוץ יאללה בלאגן, שהוא מעריץ פיינל פנטזי 7 הכי ביקורתי שהכרתי, ובאותה מידה עבור כל מי שהתאהב בעולם הזה לראשונה לפני 4 שנים. העלילה מרתקת, העולם הפתוח מפוצץ במשימות מענות ומתגמלות, הגרפיקה יפהפייה בכלליות ובמיוחד בערים השונות במשחק, האנימציה, המודלים, האקשן, בגד הים של טיפה, קווינס בלאד, משחק הקלפים האדיר ושאר המיני גיימים, מלבד מספר בודדים שיכולים מבחינתי להישרף בלהבות גיהנום המיני גיימס, אם הוא קיים, הפסקול שגרם לי לצמרמורות של התרגשות יותר פעמים משאני יכול למנות, הפרטים הקטנים בכל פינה, כמויות התוכן הצדדי והאנד גיים האדירות, מה עוד אפשר לבקש? Rebirth הוא בקלות המתמודד הראשי שלי כרגע למשחק השנה. סקוואר אניקס ממשיכה את החזרה למוטב שלה שהתחילה עם רימיק והמשיכה עם פיינל פנטזי 16, ולדעתי Rebirth הוא לא רק המשחק הטוב ביותר שלה ב-20 שנה האחרונות, הוא גם אחד מה-RPGs הכי טובים שאי פעם שיחקתי. הארנק שלי כבר מוכן למשחק השלישי. כולנו חושבים שהוא עומד להיקרא ריוניון, כן? הציון שלי לפיינל פנטזי 7 Rebirth 98. מאסטרפיס עם כמה פגמים שלא משתווים לכל הטוב שקיבלנו. עכשיו אדבר טיפה על סיום המשחק, אז מי שלא רוצה שום ספוילר מוזמן לתת לייק לסרטון ולחזור לצפות אחרי שסיים. אז ככה, פיינל פנטזי רימיק וריברת' הם 98%, מה יש לי עם המספר הזה היום? שחזור מפואר שאין כמותו של המשחק המקורי, ב2% משהו שונה לחלוטין. כבר בסיום של רימיק, הבנו שהעלילה פה עומדת ללכת לכיוונים לא צפויים עם הצגת יכולות המולטיברס של ספירות. מולטיברסים צצים בכל פינה כיום. אבל מה הם קשורים לעולם של פיינל פנטזי 7? יש פה מספיק סיפור בלי לסבך את העניינים עם דמויות כפולות מיקומים מקבילים. אבל מילא, ברימיק זה לא הפריע לי. אך הסיום של ריברת' בעיניי נפגע קשות מאובר סיבוכיישן. אני מכיר אנשים שישבו והזילו דמעות גבריות רבות בסיום המשחק, אבל בכנות, אני בעיקר ניסיתי להבין מה לעזאזל קורה. ציפיתי לראות את רגע המוות הכואב של אריף, ובמקום זה השעות האחרונות של המשחק התמקדו בוויספרס הלבנים, השחורים ומספר אריף שונות ביקומים אבודים. אני אוהב את זה שלא קיבלתי בדיוק מה שציפיתי, ואפילו ציפיתי שזה מה שיהיה, אבל סיום המשחק הרגיש לי כמו צפייה בסרט של דיוויד לינץ'. מצד אחד מרתק, ומצד שני, אין לך מושג מה אתה רואה. הבנתי בדיעבד שספירות עובד אקסטרה קשה בשביל לעשות מהמוח של קלאוד ביצה מקושקשת, ושאריף עושה את מיטב יכולתה כדי להעצים את קלאוד רגע לפני שהוא מאבד את זה לגמרי, אבל בעיניי סקוואר עשתה מישמש מהקטע הכי מפורסם במשחק המקורי, ואני לא משוכנע שזה היה בתזמון הנכון. תנו למוות לקרות בצורה מרגשת, ואז תעברו לכל סמטוחת המיינדפאק.
אני מקווה שהכל ישתלם במשחק השלישי בצורה מפוארת, אבל אחרי משחק ארוך, קסום וסוחף, היה לי קצת חבל שדווקא השעות האחרונות גרמו לי להרגיש בעיקר what the fuck. אבל היי, זו לא הפעם הראשונה שהרגשתי ככה בסדרה, אז כנראה שזה בא עם המותג. בשורה התחתונה, גם אם הסיום היה מבלבל מדי עבורי, הוא לא הוריד מהחוויה הכללית שהייתה תענוג צרוף מתחילת המשחק עד סופו ומעבר. תודה על המסע האדיר הזה, סקוואר. תתחילו לעבוד על רימייק ל9. ועכשיו תורכם חברים, ספרו לי מה אתם חושבים על המשחק בתגובות, אם אהבתם את הביקורת, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.